ולפרקטיקה לדיכוי פלסטינים שזולגת אל הציבור הישראלי. בשנה האחרונה החל השב"כ להזמין אליו פעילות ופעילים פוליטיים וחברתיים לשיחות הזרה. מעדויות הפעילים עולה כי השיחות לא היוו חקירות פורמליות בחשד לעבירה ספציפית, אלא שימשו להרתעת הפעילים. השיחות כללו שאלות אישיות על פעילות פוליטית, על יחסים ועל כסף. לעתים נאמר לפעיל במפורש כי בינתיים אין כלפיו חשד לעבירה על החוק, אבל שמים עליו עין. סוכן שביט הזמין אותי לשבת על ספה לידו, שם את היד ככה בנוחות על המשענת, והתחיל לספר על פרטים מהחיים שלי, פרטים אישיים. בשבילי בעצם זה היה כאילו להגיד, כי אנחנו מכירים אותך, אנחנו יודעים מי אתה, אנחנו עוקבים אחריך, ותיזהר. לפני שהלכתי, הם אמרו, אנחנו לא אוהבים חשיפה, אנחנו מבקשים שלא תדבר על מה שהיה פה, שלא תציין שמות, שלא תספר לאף אחד. השבוע, התראה האגודה לזכויות האזרח לבגץ כדי שיורה לשבק להפסיק נוהג זה. בעתירה נטען כי זימון פעילים פוליטיים לשיחות הזרה מהווה חריגה מסמכויות השבק, ופוגע בצורה עמוקה בזכויות יסוד חוקתיות של האזרחים. כתבנו בעתירה הזאת דוגמאות, עשרות דוגמאות כמדומני, על שיחות לכאורה ידידותיות, על כוס תה של פעילי מחאה פוליטיים שמתבקשים להגיע למשטרה, ושם הם נשאלים שאלות לגבי כל דבר, כל תחום אפשרי בחיים שלהם. כשהם מגיעים, אז הם גם לא מציגים את זה בתור חקירה, אומרים להם, אנחנו שמנו עליך עין, תיזהר שלא לעבור את הגבול, כרגע אתה עוד נקי, משתמשים במין ביטויים כאלה שהתפקיד שלהם זה להגיד לפעיל בעצם, תשים לב למה שאתה עושה, אנחנו עוקבים אחריך, הפעילות שלך נתפסת כאיום ביטחוני, ובעצם זה מאוד מרתיע פעילים, להשתתף ולארגן פעילות מחאה. כמובן שהפרקטיקה הזאת היא בלתי חוקית, לשבק אין שום סמכות לפנות לפעילי מחאה ולזמן אותם לשיחות שאינן מוגדרות כחקירה. הם יכלו לו להגיע, אבל המידע הזה לצערי לא ניתן להם לפני כשזימנו אותם, ולכן רובם מאוד חוששים שלו להגיע, כי הם לא יודעים איך הסירוב יתקבל. באתר הטלוויזיה החברתית ישנם סרטוני הדרכה בנוגע לזכות להפגין ולגבי התנהגות במהלך חקירות משטרה ושבק, כדי להימנע מהגשת כתב אישום. כדאי לצפות.